מלחמה! שלום חברים, מה קורה? אני מקווה שהכל בסדר. אז היום אני מכין לכם סרטון חבל על הזמן. כמו שאתם רואים פה, יש לנו את אלה, גרונית ואת מיה. ואתם בטח שואלות את עצמכם, מה אתם עושות פה, נכון? מה אנחנו עושות פה? חוץ מזה, אתם בטח שואלות מה זה הריבוע עם הבלוני מים האלה. אחת, שתיים, שלוש. אבל לפני שאני מתחיל לשאול, אני אשאל אתכם שאלה. מי רוצה להרוויח 1,000 שקל? מי רוצה להרוויח 1,000 שקל? אלה, את רוצה 1,000 שקל? כן! רונית, את רוצה 1,000 שקל? ברור! בטח, את רוצה לקנות איזה בגדים. יש לי איזה משהו על הכוון. מיה, את רוצה 1,000 שקל? כן, לקנות מלנדה לדומה! אז היום, מה שנעשה... לבריאות מיה, אני החלטתי שנעשה סרטון על תחרות מים. ומה שנעשה זה דבר כזה. כל אחד מכם, אתם תבחרו איזה מקום פה בריבועים, כל אחד תצטרך לסרוק בלון מים לשנייה. מי שיוצא מהריבוע מפסיד. מלחמה. מי שיוצא מהריבוע מפסיד. הבנתם? עכשיו מי שמנצחת לוקחת לעצמה 1,000 שקל. טוב, אז יאללה, תבחרו מקומות. בחרו לי, אני רואה. אוקיי, סבבה, יש פה טיפה צל. אז כל אחת יש לה 30 בלוני מים, אז קודם כל אחת מתחילה, אחרי זה השנייה ואז השלישית. אז אתן מוכנות, בנות? כן! אתן מוכנות? כן! כן, רק לא לצאת מהריבוע, אפילו לא רגל אחת, הבנת? אפילו לא עם האצבע? אפילו לא... לא, לא. זה חצי, חצי, חצי. אוקיי. בנות, אתן מוכנות? כן! מה? לפה. בתוך הריבוע? כן, אין בעיה. יש! אנחנו מתחילים עם רונית, ואנחנו יוצאים למלחמה! תתחיל לרונית. עכשיו... נזהר אלה! נזהר אלה! נו! עכשיו מיה! עכשיו מיה! עוד פעם! מה? זה כל הזמן מתפוצץ לי ביד! הופה, רונית מוכנה! חברים, עכשיו זה אחלה הזמן להירשם לערוץ שלנו וגם לעשות לייק. אם נגיע ל-10,000 לייקים, אנחנו נעשה עוד סרטון כזה. אז יאללה, קדימה! אלה, שאין לך כוח, תראי לי שירים. חברים, זה, הם השתגעו לגמרי, זה יצא משליטה, הבנות האלה השתגעו! יאללה רונית, את רוצה את 1,000 שקל רונית? רוצה! נו יאללה, יאללה! אלה, זה היה קרוב, זה היה קרוב, אלולה, צריכה להיזהר. מיה! לא, זה הגיע! הנה! זה התפוצץ! כל הכבוד אליה, כיף! כיף! יש! כיף מיה! אוי, יופה, מיה, יפה! זה היה קרוב! אלה! נו! אוי, זה היה קרוב! חבת שלי! בשר ודם מדמי, תוקפת אותי! הבת השנייה גם! וואו!
יפה. רגע, רגע, רגע. אלא זה היה קרוב, זה היה קרוב, קרוב. יש! רונית, את יכולה, את יכולה. אני מאמין בך. אתם מאמינים בי? אני מאמין בך. סלח, תכנית! אוי, אלה, איזה מזל. אמרת לי בסלח בידיים. ו... טוב, אני רואה שאתם... אתם לא רוצות, אתם לא מפסידות, אה? הופה! יפה! מיה, יפה מאוד, כיף! יש! אני לא עומד בזה, אני פשוט לא עומד בזה! טוב, אלולי, הפסדת, אבל בוא נעשה משהו, ללי. בוא נמשיך לשחק. רגע, בלי. טוב, אלולה, הפסידה, לא משנה. עכשיו מה שאלה עושה, היא עוזרת לנו, נכון, אלה? אלה, לא משנה. כיף, אלה, כיף, כיף. כל הכבוד. חברים, תכתבו עכשיו מי אתם חושבים שיקח את הפרס המטורף של 1,000 שקל האלה. אלה, עכשיו זה הגרנד פינאל, זה הקרב הסופי. חברים, תכתבו לנו מי אתם חושבים שיקח את הפרס המטורף של 1,000 שקל. כן, אלה? מי את חושבת? מיה. זה יהיה רונית או מיה? אתם מוכנות? כן. רגע, בואו נספור אלה. 1, 2, 3. Round 2, fight. יש לך הגנה ממש טובה, מיה. וחברים, מה שקורה פה, אם יש לנו טקו, אז כל אחד ייקח 500 שקל. אוקיי, בנות? אתם לא שמחות? אתם לא רוצות 500 שקל כל אחד? רוצה! מיה, את רוצה או לא? כן. Final round, fight. התקלחת, אימא! עשיתי מקלחת, מיה! זו ההזדמנות האחרונה. את יכולה. סיימנו! לא להאמין! בנות, סיימתם! מיה, איזה מטורפת את! כל הכבוד! כל אחת מכן הרוויחה 500 שקל! ומיה! הנה רונית, יש פה בעיה של 200, אז בבקשה אחר כך תסתדרו בין עצמכם. כל הכבוד לכם בנות, איזה מטורפות. כל היום, חברים, אלולי, אל תדאגי, גם יש לנו פרס בשבילך. אנחנו נגיד לך עוד מעט. חברים, כמובן לא לשכוח לעשות לייק לסרטון, להירשם לערוץ שלנו ולהפעיל את הפעמון. וזה הכל היום, חברים. אז אנחנו ניפגש בסרטון הבא בשבוע הבא. פעמונים, ביי חברים.